אנחנו בשיעור על סימני גדול, קטן או שווה. בואו נסביר. יש לנו פה שאלה, סמנו גדול, קטן או שווה. איך אנחנו יודעים להבדיל בין גדול, קטן או שווה? זה סימן של 2 גדול מ-0. עכשיו כתבתי את זה. למה זה גדול? כל מספר 0 זה המספר הקטן. הנקודה ששתי הקרניים האלה נפגשות בה היא מופנית אל המספר הקטן, והפה הגדול הזה, הפה הגדול הזה שאתם רואים כאן מופנה למספר הגדול. זה המספר הגדול. אז בואו נראה אם הבנו את ההסבר הקצר הזה. מה אמרו לנו כאן? נשווה תחילה, נשווה תחילה את ספרת העשרות, שימו לב, ספרת העשרות, ואחר כך את ספרת היחידות. אז בואו נתחיל. 12, אני כאן, 12 ו-22, מה יותר גדול? אז בואו נשווה את ספרת היחידות. את ספרת העשרות, סליחה. אמרו לנו להשוות את ספרת העשרות. מי יותר גדול? 1 או 2? זה ספרת העשרות. זה ספרת העשרות. מי יותר גדול? 1 או 2? ברור ש-2 יותר גדול מ-1, ולכן אנחנו מפנים את הפה הגדול ל-2, שהיא ספרת העשרות, ואת הנקודה, את הנקודה שבה שתי הקרניים האלה נפגשות, לכיוון המספר היותר קטן, שזה 12. בואו נשווה פה, בואו נראה, 10 ו-15. אותה ספרה, ספרת העשרות, 1, וגם פה 1. אז מה אנחנו עושים? משווים את ספרת היחידות. הלכנו עכשיו לספרת היחידות, 0 ו-5. מי יותר גדול? 0 או 5? 5 יותר גדול. נכתוב עליו שהוא גדול. ואז נפנה אליו את הפה הגדול, אל המספר הגדול, ואת הנקודה שבה נפגשות שתי הקרניים נשווה למספר הקטן, שהוא 10. 10 הוא המספר הקטן. ועכשיו יש לנו את המספר 30 ו-32. אז אם אנחנו משווים את ספרת העשרות קודם, כמו שאמרו לנו, שהיא משמאל לספרת היחידות, זה עשרות, זו אותה ספרה. אם זו אותה ספרה, עוברים הלאה לספרת היחידות. מי יותר גדול, 0 או 2? ברור ש-2 יותר גדול מ-0, אז זה יותר גדול. ולכן, לגדול נפנה את הפה, ואל הקטן נפנה את הנקודה. זה המספר הקטן, 30 הוא המספר הקטן, 32 הוא המספר הגדול. ופה 40 ו-41. אז נשווה קודם את ספרת העשרות, שהיא זהה, 4 ו-4, אבל נשווה אחר כך את ספרת היחידות. ספרת היחידות, 1 יותר גדול מ-0, אז זה המספר היותר גדול. אז אנחנו מפנים אל המספר הגדול את הפה הגדול, את המרווח הגדול הזה, ואת הנקודה שבה נפגשות שתי הקרניים אל המספר היותר קטן, שהוא 40. נמשיך הלאה. הוסיפו למשבצת את המספר הנכון. בואו נראה. 19, המספר 19, כן, גדול מאיזשהו מספר. אז אם אנחנו הולכים שמאלה, אנחנו יודעים שכל המספרים שמצד שמאל למספר, על ציר המספרים, קטנים ממנו, קטנים מ-19. כל המספרים שנמצאים משמאלו, ה-19 גדול ממי? מנגיד 18. בואו נכתוב, 18. ובואו נראה מה עושים עם 14. 14 גדול מ? או איזשהו מספר קטן מ-14. בואו נסמן את המספר 14. ומי יותר קטן מ-14. כל המספרים שנמצאים משמאל למספר 14 קטנים ממנו, קטנים מ-14. אז בואו נבחר את המספר, נאמר 12. למה הוא יותר קטן? כי הוא נמצא משמאל ל-14. אז אם אנחנו כותבים פה 12, יותר קטן מ-14. אנחנו המשכנו הלאה, ו מה מבקשים פה? סמנו
גדול, קטן או שווה. אז יש לנו כאן 8 ועוד 2, וכאן יש לנו 2 ועוד 8. אנחנו יודעים שהם שווים, ובואו נראה למה. 2 יש לנו כאן, ויש לנו כאן 2. ועוד 8 יש לנו כאן, ויש לנו כאן. 2 ועוד 8, אנחנו יודעים במקרה זה שזה 10, אבל אנחנו לא חייבים לפתור את זה, אז אנחנו יודעים שזה שווה. עכשיו, 24 פחות 14, אני כאן, 24 פחות 14 ו-24 פחות 10. יש לנו את אותו מספר, 24, ויש לנו גם את הסימן של הפחות, 24 פחות משהו. 24 פחות 14 ו-24 פחות 10. בואו נראה. 24 פחות 14, 24 פחות 14. 0, 4 פחות 4 זה 0, 2 פחות 1 זה 1, זה 10. 24 פחות 10, 4 פחות 0 זה 4, 2 פחות 1 זה 1, זה 14. אז מי יותר גדול, 10 או 14? ברור ש14 יותר גדול. אז אנחנו מוסיפים לו את הסימן הזה, שהפה הגדול הזה, או המרווח הגדול בין שתי הקרניים, מופנות למספר הגדול יותר. מבקשים עכשיו לסדר בסדר עולה, שימו לב, בסדר עולה, את המספרים הבאים. 21, אני כאן, 49, 27, 94 ו-12. אז מה אומרים לי כאן? המספר הקטן ביותר הוא המספר שספרת העשרות שלו היא הכי קטנה. בואו נראה עשרות. 2 מספרת העשרות, 2, 4, 2, 9, ואחד. אז מי הכי קטן? אחד. ספרת העשרות, 12 יהיה המספר הכי קטן. בואו נכתוב את זה כאן. מי יהיה אבל המספר הכי גדול? המספר הגדול ביותר, אני קוראת כאן, הוא המספר שספרת העשרות שלו היא הכי גדולה. הכי גדולה. אז מי יהיה? איזה ספרת עשרות הכי גדולה? 2, 4, 2 ו-9. את האחד כבר שמנו. 9 היא ספרת העשרות הכי גדולה. אז זה יהיה הכי גדול. אז גם את המספר הזה כבר שמנו. עכשיו, בואו נראה. נשארו לנו המספרים 21, 49 ו-27. מי יותר גדול ומי הכי קטן? 12 הוא הכי קטן, נכון? אנחנו כאן. 21, 49 ו-27, בואו נראה. 21 ול-27 יש אותו מספר של עשרות, נכון? והוא יותר גדול מה-4, שזה ספרת העשרות של המספר 49. מי יותר גדול, 21 או 27? ברור ש-27. אז נשים את המספר 21, שהוא הקטן יותר, ליד המספר 12, שגם הוא קטן. אחריו, אז הוא לא נמצא כבר. עכשיו נשווה בין 49 ו-27. אמרנו שמשווים את ספרת העשרות. מי יותר גדול, 4 או 2? 4. אז נשים את 2 אחרי 21, ואת 49 נשים ליד המספר היותר גדול. וזה הסדר העולה. 12, 21, 27, 49 ו-94. אנחנו בתרגיל הבא. מה מבקשים? מה שואלים? מהו המספר הגדול ביותר? אמרנו שהמספר הגדול ביותר הוא זה שספרת העשרות שלו הכי גדולה. אז בואו נראה. עשרות, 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 עשרות ועשרות. כל אלה הם עשרות. כל מה שסימנתי עכשיו הם עשרות. יש לנו פה 2. יש לנו פה 6, יש לנו פה 1, אז 6 הכי גדול בין 2 ובין 1.
יש לנו פה 9, אז הוא יותר גדול מ-6, אז 6 נעלם, ויש לנו פה 5, ש-9 יותר גדול ממנו. אז מי המספר הגדול ביותר? 95. הוא המספר הגדול ביותר. זאת התשובה. נעבור הלאה. סיימנו את השיעור? איזה יופי. ואני מקווה שאתם הבנתם, תחזרו על החומר, וככה תדעו ותבינו.